קוראים לי הלל. נולדתי במאה שערים. כאן בתמונות רואים את החיות שלי. היום הן כבר נראות שונה מאשר בתמונות. הן כבר מצאו את דרכם. ועכשיו זה תורי למצוא את הדרך שלי. אני לא זוכר כל כך, אבל הייתי בן 3, היה הרבה המולה מחוץ לבית. אני זוכר, היה הרבה רעש, צעקות, זרקו אבנים, כמעט שברו לנו את הדלת. והיה מאוד בחורים חרדים עמדו מחוץ לדלת, וכאילו כמעט שברו אותם. אני הייתי בחדר אחורי, כי אמא שלי לא רצתה שאני אהיה קדימה. ואחרי זה באו שוטרים ופיזו את ההפגנה, בעצם הכל קרה בגלל שאחותי הלכה עם מכנסיים, ואז כעסו על זה, אז לא רצו שנגעו פה יותר. וכשהיית בן 2.5, בעצם 3 אולי, נפרדתי מאבא שלך, ואז אחרי שנה עזבנו שם ועברנו לרמות. מאז אנחנו ברמות. בינתיים אחותך הגדולה כבר התחתנה כשעוד גרנו במאה שערים, והיא נישאה עם בחור חרדי. והיא הייתה גרה תקופה באזור מאה שערים, ואז היא עברה לביתר. עכשיו קנינו דירה. הרעיה עוד הייתה צעירה, היא עוד הייתה דתייה במאה שערים כשגרנו, אבל כבר היו ניצנים של בקיאים של לצאת החוצה, כל האחיות שלך למדו בבית יעקב, בעצם נשארו עדיין, כולם עוד היו בבית יעקב. כשעברנו לרמות, פה התחיל קצת השינוי, שולמית נשארה חרדית, היא עברה בסוף אחר כך לגור בירושלים, בינתיים התחתנה שירה, וגם היא התחתנה עם בחור ישיבה, רעיה עדיין לא נשואה, ובאיזשהו מקום היא עזבה בעצם גם לחוץ לארץ, ושם חל איזה שינוי בדת אצלה. ושרה, שהיא גם לא דתייה, אז היא עשתה שירות לאומי פה, ובעצם אני חושבת שבזמן השירות לאומי היא הכירה מישהו, ושם גם אצלה חל השינוי, והיא גם לא כל כך דתייה. אז בעצם יש לנו כאילו, שולמית היא חרדית, רעיה לא דתייה, וחיה היום בחוץ לארץ, שירה שנשואה לבחור חרדי, שרה שהיא לא דתייה, לומדת בית ספר לאחיות, וציביה שנישאה בקיץ האחרון, והיא דתייה גם כן, והדסה שהיא חיילת, והיא דתייה ברוך השם, ואתה? מאוד אהבתי את ההליכות שהיינו הולכים להגיד לכותל ברגל, אז תמיד אהבתי את זה, ללכת עם שירה ורעיה בלילה, בבוקר, ביום, ב5, ב3 בלילה, לא משנה, בכל שעה שהיינו רוצות, היינו פשוט לוקחות עצמנו והולכות ברגל. ההליכה לכותל, זה לא היה בגלל הכותל שזה מקום קדוש, זה היה כאילו מציא אותנו משם. כאילו, זה היה הדרך היחידה שהכרנו ברגל שאפשר ללכת, בלי שיקרה לנו שום דבר, ללכת במקום בטוח. לא הכרנו מקומות אחרים, אז כאילו את הדת ושם ידענו. וידענו שתמיד יש אנשים, כל שעה שתלך תמיד יש אנשים שם בשער יפו בעיר העתיקה. ואף פעם לא פחדנו ללכת, תמיד הלכנו, זה היה כאילו כיף. זה היה כזה משהו שהיינו עושים ביחד. אז אני זוכרת את מאה שערים בתור מקום שמאוד מאוד כיף לחיות שם. זאת אומרת, זה מקום אחלה, מבחינתי זה הדבר הכי טוב שיש בעולם, המקום הכי יפה. שיש שם קצת אנשים הכי קיצוניים. האנשים לא, המקום כן. לא יודעת מה חשבת שראיה כבר לא נהייתה חילונית? כן, לי אכפת מאוד, אני אגיד לך, כי אני בעד אמצע.
לא קיצוני לפה ולא קיצוני לפה, דרך האמצע. וגם כששרה נהייתה חילונית, זוכרת מה חשבת? אני לא זוכרת מתי זה קרה. זה קרה מאוד בהדרגה. וכשעברנו כבר אחרי שעברנו לרמות. אז זהו, שאני בתקופה הזאת, אני אגיד לך את האמת, אני בכלל לא הייתי. כבר היה לי את הילדים שלי, גרתי בביתר. אני הייתי חסוקה עם עצמי, עם קטנות ועם החיים שלי, שלא שמתי לב לשינויים. אבל מבחינתי יש באמונתו יחיה. אני דוגלת בשיטה שלא להגיד כלום לאף אחד, רק שלא יגידו לי כלום. ומה את חושבת על מה ששירה ושולמית בחרו? אני חושבת כל אחד דבר ראשון שיעשה מה שטוב לו. ואם טוב להם, מי אני שאני אגיד להם משהו. ואני רואה שבאמת טוב להם, נגיד שירה היא באמת טוב לה, רואים את זה, רואים על הדרך שמגדלת את הילדים שטוב לה. ואין לי שום דבר להגיד, באמת שאין לי מה להגיד לזה, חוץ מזה שיהיה להם טוב. לא ממש החלטתי שאני לא רוצה להיות דתייה. אני כאילו עזבתי את הדת כי אף פעם לא באמת למדתי מה זה דת. כאילו נולדתי למשפחה, שומרת שבת, קמים בבוקר, שוטפים ידיים, מתפללים 3 פעמים ביום. לא באמת הבנתי את המהות של אלוהים, מה זה אלוהים, מי זה, למה צריך. לא הבנתי את זה אף פעם, לא לימדו אותי את זה אף פעם, לא נתנו לי לקרוא על זה ספרים אף פעם. ואז כשהגעתי לגיל מסוים, פשוט לא הרגשתי שייכת לזה. ופשוט עזבתי, כאילו עשיתי מה שטוב לי. אני נשואה עם מישהו משפחה מאוד מאוד חרדית. חרדים יותר נוטים לקיצוניות, והוא לובש טרנגל בשבת, והילדים לומדים בבתי ספר מאוד חרדיים, אבל האורח חיים שלנו הוא לא כזה חרדי קיצוני בכלל, הוא חרדי מודרני, הוא חרדי כיפי. זאת אומרת, שומרים שבת וכשרות ומצוות, אבל אנחנו עדיין לא סגורים וכל דבר אסור. ההפך, יש דברים שיותר מותר מאשר אסור. כי טוב לי מה שאני עושה, אני לא מתחרטת. למה אני חושבת שזה היה קשה לה? כי בכל זאת, קודם כל רוצה, יש לה בראש איזשהו משהו שהיא רוצה שהילדים שלה ילכו בו. איזשהו אפילו, לא יודעת, אפשר לתת את זה הכי דוגמה למקצוע מסוים. כל הרי רוצה שהילד שלו נגיד יהיה רופא, וכשהילד שלו בוחר להיות צייר או זמר, פתאום בום, כל מה שהוא חשב כל החיים מתנפץ לו, וכל מה שהוא רצה בשביל הילד שלו, כי הוא חשב שהכי טוב יהיה לילד שלו אם הוא יהיה רופא, ובעצם עכשיו הוא בחר משהו אחר. וזה אותו דבר, היא חשבה שהכי טוב יהיה בשביל הילדים שלה שנהיה דתיים, כי זה היה הדרך הנכונה בשבילה. ופתאום אני בחרתי דרך אחרת, אבל יש הרבה דרכים נכונות, אין דרך אחת שהיא הכי טובה לדעתי. יש הרבה דרכים. והיא מבינה שבחרתי פשוט שביל אחר, וזה בסדר. אני חושבת שהיא רוצה את כולנו כמוה, לא? היא בכל אופן, אמא היא הולכת בדרך מסוימת. כל אמא רוצה. אני מכירה מישהי שיש לה מלא ילדים, היא רוצה שהילדות שלה ילבשו כולם מתפחות. לא רוצה שאנחנו תלבש פאה, כאילו, היא מאוד חרדית. נראה לי שכל אמא רוצה שהילדים ילכו בדרך שלה. ואמא היא גיבורה שמקבלת את הילדים שלהם, איך שהם וכמו שהם, למרות שכל אחד אף לא לכיוון שונה לי לגמרי. נכון? נכון. ואתה יודע את זה טוב מאוד, שיום אחד אפילו אם אתה תחליט לעשות משהו, היא תקבל אותך בזרועות פתוחות. אם תהיה חרדי קיצוני, או אם תהיה חילוני קיצוני, או לא יודעת מה. פשוט תתמוך בך והיא תהיה שם בשבילך. תמיד זה היופי באמא, זה הגדולה שלה, לדעתי. ההצעה היחידה שלי זה שתהיה שלם עם עצמך, עם דברים שאתה עושה. כאילו, אם אתה חושב שאתה מאמין, אז תעשה הכל כמו שצריך, בלי זיופים, בלי הקלות. לעולם אל תלך נגד מה שהלב שלך אומר. גם אם בא לך להיות חרדי קיצוני או אם בא לך להיות חילוני, לא משנה לאן שהלב שלך לוקח אותך, כי אם אתה מתכחש ללב שלך, אתה כל החיים חי בהכחשה.
לקחתי משרה בעצם שצריך להיות אמיתי עם עצמך, וגם שולמית אמרה את זה, שכל מה שאתה עושה, תעשה אותו עד הסוף, ואל תחיה בהכחשה, או אל תעשה משהו שאתה לא מאמין בו, ותלך בדרך באמת שלך. למדתי שעל כל נושא אפשר לדבר עם האחיות, והן פתוחות והן מספרות, ואין להן בעיה לשתף אותי. ובעצם במה הם עברו, איך הם בחרו את הדרך שלהם. דבר שלא ידעתי עד עכשיו. ואני מרגיש הרבה יותר טוב עם זה בעצם. ותאר ליבנו לעובדך באמת, והנחילנו השם אלוקינו באהבה וברצון. שבת קודשך וינוחו בם כל ישראל, מקדשי שמך